שלום צופים יקרים. נפתח בשאלה קטנה. האם אדם, יצור אנוש, יכול להוסיף כבוד לבורא עולם? או חס ושלום להפחית את כבודו של בורא עולם? יש מציאות כזאת, האם יכול להיות כזה דבר? אדם יכול במעשים שלו לבזות את בורא עולם? וצריך לדעת ולהקדים שכשאנחנו מדברים על בורא עולם, אנחנו לא מדברים על ישות מציאותית, משהו שאנחנו יכולים, יש לנו תפיסה. בורא עולם זה משהו אינסופי. משהו שאין לנו שום תפיסה ואפשרות להבין את האפס קצהו של בורא עולם. אנחנו יצור אנוש, אין לנו שום תפיסה בדברים האלה. לא ישגי או משיגי הגוף, אין לנו שום אפשרות, זה אחד מהעיקרים. זה דבר שאנחנו לא יכולים אפילו לנסות להגדיר אותו, אין לזה הגדרות, אין לזה מקום, אין לזה זמן. זה אינסופיות בלתי מוגבלת לשום זמן ולשום מצב. דוד המלך אומר, מי הוא זה מלך הכבוד? מי הוא מלך הכבוד? השם הוא מלך הכבוד סלע. השם הוא מלך הכבוד סלע. הוא מלך הכבוד. מלוך עול הארץ כבודו. אין שום אפשרות, בתפיסה פשוטה, אין אפשרות שבן אדם יוסיף כבוד לבורא עולם. הוא המקסימום כבוד השייך. אדם לא יכול במעשיו להוסיף או להפחית. וכתוב הדברים האלה כתובים מפורש בספר איוב. ושם כתוב כך, אם צדקת מה תיתן לו, ומה מידך ייקח. בן אדם אומר, אני אעשה מצוות, אני אעשה צדקות, אני אוסיף, אני אגרום. אומר באיוב, אם צדקת מה תיתן לו, ומה מידך ייקח. אין שום מצב שאדם יכול לגרום כבוד, להוסיף כבוד לבורא עולם. ובשלילי, אדם לא יכול לעשות רע, ולגרום לפחיתות כבוד לבורא עולם. וכך כתוב שם באיוב, אם חטאת מה תפעל בו, ורבו פשעיך מה תעשה לו. אין שום אפשרות, מה, אני אלך, אני אבזה את כבודו. אין אפשרות שאדם יצור אנוש, יהיה לו יכולת להוסיף כבוד או להפחית כבוד לבורא עולם. זה כמו שאדם בנה איזה שהם פסלים קטנים ויצפה מהם לכבוד, והם לא יכולים לעשות שום דבר. אין להם את היכולת, זה לא שייך, זה לא מציאותי. בורא עולם הוא מלך הכבוד, כל הכבוד שייך לו, ואין שום אפשרות לעשות כבוד לבורא עולם. מה בכל זאת אנחנו רואים? אנחנו מוצאים שבתפילה, אנחנו מצווים, כן, להגיד מילות של שבח, להלל ולקלס את בורא עולם. ברוך כבוד השם ממקומו, אנחנו כביכול מברכים את כבודו. אנחנו אומרים קדוש, השם צבקות מלוא כל הארץ כבודו, אנחנו גם על זה. ובעוד מקומות ובעוד הזדמנויות שאנחנו כביכול מעלים ומשבחים את בורא עולם וכאילו מוסיפים לו כבוד. מה פירוש בדבר הזה? האם יש לנו אפשרות להוסיף כבוד? הנביא אומר, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא לא ברא לכבודו שנאמר, כל הנברא בשמי ולכבודי בראתי ויצרתי ועשיתי. הפסוק הזה הוא פסוק מאוד מאוד יסודי בכל מציאות הבריאה בעולם. ועל זה בא התנא במסכת אבות ואומר, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולם לא ברא אלא לכבודו. הכל, כל הבריאה כולה, כל מציאות הנבראים בעולם, כל מציאות השמיים והארץ, וכל מה שנברא פה בעולם, הכל נברא למה לכבודו של בורא עולם. שנאמר כך, כל הנקרא בשמי ולכבודי בראתי ויצרתי ואף עשיתי. הכל זה לכבודי. כך אומר בורא עולם. מה פירוש הדבר הזה? האם הבריאה אומרת כבוד לריבונו של עולם? השמיים מספרים כבוד כל ומעשה ידיו מגיד הרקיע. השמיים, כל הבריאה כולה, הם מספרים את כבוד השם. איך זה בא לידי ביטוי? האם כבודו מוגבל וצריך להוסיף את זה? הרי זה ודאי שלא. הרמב״ם, רבי משה בן מימון, בספרו מורה נבוכים, עומד על הנקודה הזאת ואומר כך, הבריאה כולה היא גילוי כבודו יתברך. ככל שהבריאה היא יותר גדולה, יותר משוכללת, יותר עוצמתית, אז זה מגלה על הבורא. רצונו של הקדוש ברוך הוא היה שיתגלה כבודו בעולם. לכך הוא ברא את העולם, כך אומר הרמב״ם. רצונו של הבורא היה שיתגלה כבודו בעולם. שיהיה גילוי לכבודו. זה כמו שבן אדם נמצא באיזשהו מקום חשוך, ופותחים לו איזה סדק קצר, ואז הוא רואה מעבר לאופק, הוא רואה ככה איזשהו כמה דברים יפים, והוא מבין שיש איזשהו גילוי מסוים, הוא רואה איזשהו משהו. הוא מבין שיש עוד הרבה יותר, רק שהוא ראה חריץ קטן, הוא ראה משהו קטן. אומר הרמב״ם, בורא עולם ראה לנכון, כך רצונו וכך רצה שיהיה, שיהיה גילוי לכבודו, איזשהו, שיהיה לנו איזשהו חרך שנוכל להבין קצת מכבודו הגדול.
אלפי שנים אנשים חוקרים את היקום, את הטבע, את הבריאה, מגלים כל הזמן דברים חדשים, כל רגע מתגלים דברים, הכל זה גילוי כבודו, כל זה למען גילוי כבודו יתברך. אומר התנא הקדוש, אנחנו כנבראים, גם כן מוטל עלינו לקיים את רצון הבורא, לקיים את התכלית שלשמה העולם נברא, לגלות את כבודו של בורא העולם, על ידי שאנחנו עושים את רצונו. אומר התנא, הכל הנקרא בשמי ולכבודי בראתי ויצרתי ואף עשיתי. הפסוק הזה אומר לנו שבורא עולם ברא נבראים ועולם בשביל שזה יגלה את כבודו. ועל כן כל מה שברא הקדוש ברוך הוא לא ברא לכבודו. ואנחנו חלק מהבריאה הזאת, ועל ידי שאנחנו עושים את רצונו בתורה, במעשים טובים, במצוות, בכל הדברים הטובים, אנחנו בעצם מגלים את כבודו בעולם. וזה התפקיד שלנו, זה הייעוד שלנו, לכן באנו לפה לכאן, לעולם הזה. מזה אנחנו לומדים שכשאדם מקבל עושר, שכל, חוכמה, כל דבר, כל כלי שניתן לאדם בעולם הזה בשביל שהוא ישתמש בו כאן, זה בעצם כלים בשביל אמצעי להגיע למטרה ולתכלית הזאת לגלות את כבוד השם. נתנו לך כסף, הרבה כסף, קצת כסף, אתה עושה מזה צדקה, ארגוני חסד. נתנו לך שכל, אתה משתמש בשכל לדעת תורה, לעשות מעשים טובים. כל זה כלים בשביל שניתן לאדם, כלים שעל ידי הכלים האלה הוא יגלה את כבוד השם בעולם, בעצם כלי עבודה. לא נתנו את זה לך שתהנה איתם, כמובן שיש גם הנאות, אבל נתנו לך את הכלים בשביל שיהיה לך איך להשתמש ולהרבות את כבוד השם כאן בעולם. וזה מה שהתנא אומר, אין אפשרות לאדם בשום מצב, בשום אופן, בשום יכולת, אדם לא יכול להוסיף כבוד לבורא. הבורא מלוך כל הארץ, כבודו הוא מקסימום הכבוד הקיים, הוא מלך הכבוד, אין אפשרות להוסיף לו כבוד וקל וחומר לו להפחית את כבודו, אבל יש לנו אפשרות לגלות את כבודו. כשבן אדם עומד בניסיון, כשבן אדם עושה משהו נכון, אז הוא בעצם אמר, אני עשיתי עכשיו את רצון הבורא ובזה אני מגלה את כבודו. אני פה בעולם נבראתי בשביל לגלות את כבודו, וכשאני עומד בניסיון של כעס, של עצבים, של כל דבר, כל ניסיון שבן אדם עומד בו בעולם הזה, הוא בעצם מגלה את כבודו של בורא עולם. כך זה נברא בצורה כזאת בשביל שהאדם יגלה את כבודו של בורא עולם. יאמר אדם, אני אעשה חטאים ואני אפחית את כבודו, אני אסתיר את כבודו. אז יכול להיות שבמעשים שלך אתה תסתיר את כבודו כביכול, שאתה לא עושה כמו רצונו, ואתה בעצם מראה, הנה, אני לא עושה כמו שמצופה, כמו שרצונו רצה. אבל בסופו של דבר זה גם יהיה גילוי כבודו. איפה אנחנו מוצאים את זה? אצל פרו. היה מלך רשע במצרים. הוא הלך ונלחם. הוא אמר, משה רבינו הולך לפרו, אומר לו, שלח את עמי. ופרו אומר, אני לא אשלח. בורא עולם אומר, אתה לא תשלח, אין בעיה. יבוא מכת דם ומכת צפרדע. ובאו מכות גדולות ונוראות שכל העולם ראה והבין. יש בורא לעולם, יש מנהיג בעולם. הטבע משתנה על ימין ועל שמאל, יש שינויים גיאוגרפיים, הכל יזז והשתנה. למה? כי אותו אדם רשע חשב שהוא ילך וילחם בבורא עולם, הוא יצליח. ובעצם מה קרה? על ידי הרשעות שלו רק התגלה עוד יותר כבוד השם בעולם. רק התפתח יותר, פתאום ראו שיש שליטה על הרוחות, על הגשמים, על האש, על המים. צפרדעים נכנסו לתוך תנורים, לתוך מאיים של הכל היה בלתי טבעי לחלוטין, כי בורא עולם ברא את העולם והוא שולט עליו, הוא מנהיג שלו מאלף ועטף. ועל ידי הרישות של אותו אדם רק התגלה כבוד השם בעולם. אז אומר לך התנא, תדע לך, אתה פה כנברא צריך להיות כלי לגילוי כבוד השם, לגילוי כבודו יתברך. זה בעצם מה שמוטל עליך. ואם אתה עושה את רצונו במצוות, במעשים טובים, לעזור לאחר, לשמוע, לעשות דברים נכונים וטובים, כל זה בעצם גילוי כבודו, כי כך רצונו יתברך, כמו שאומר לנו הרמב״ם. רצונו של בורא עולם היה שיתגלה כבודו בעולם. ובזה שבן אדם עושה את מה שמצווה עליו, על פי התורה, בן אדם עושה מעשים טובים, הוא בעצם מגלה את כבודו, הוא בעצם מקיים את תכלית העולם, את תכלית ייעודו של העולם. הגמרא אומרת במקום אחר, כל הנקרא בשמי ולכבודי בראתי ויצרתי ואף עשיתי. והגמרא אומרת שבורא עולם אומר שעתידים צדיקים וחכמים שיהיה להם כבוד. ככה כתוב. זה מה שכתוב. כל הנקרא בשמי, כל מי שקורא בשמי, נקרא בשמי של בורא עולם.
לומד תורה, עוסק במצוות, מעשים טובים, עתיד שיהיה לו כבוד, ולכבודי בראתי וצרתי בפסיתי. שואלת הגמרא, שואלים המפרשים, הרי כבודי לאחר כתוב שהקדוש ברוך הוא מלך הכבוד, וכבודי לאחר לא אתן. אין כבוד לאדם, יצור אנוש לא יצור ששייך בו כבוד, מה שייך כבוד ביצור אנוש. אומר המהרש"ל על המקום, נכון, לא שייך כבוד ביצור אנוש, אבל בורא עולם שהוא מלך הכבוד, יכול לתת כבוד למי שהוא חושב שמגיע לו כבוד. על ידי מה? על ידי התורה. על ידי שאדם לומד תורה, בורא עולם נותן כבוד. וכך מבואר ומסופר, שכשהקדוש ברוך הוא ברא את האנשים, אז המלאכים באו לבורא עולם ואמרו לו, מה אנוש כי תפקדנו? מי זה, מה זה היצור אנושי הזה שאתה הולך לברוא פה? ולא רק שאתה הולך לברוא את היצור האנוש הזה, אתה הולך לתת לו את התורה. אתה הולך לתת לו את התורה, וכבוד והדר. ככה כתוב שם, תיאטרהו. איזה שאדם פשוט, יצור אנוש, מקבל את התורה, מעבר לכך שהם לא הבינו מי זה היצור הזה. הם שאלו, אבל אתה נותן לו כבוד? כבוד ליצור אנוש? מה שייך כבוד ליצור אנוש? כל כך למה? בגלל התורה. כיוון שאדם לומד תורה ועושה מעשים טובים על פי רצון התורה, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו כבוד. מעניק לו כבוד, איזשהו כבוד מסוים. מה זה כבוד? אנחנו נראה בהמשך, אבל הקדוש ברוך הוא נותן כבוד. וכך כתוב במדרש שהקדוש ברוך הוא נקרא מלך הכבוד. מה זה הכבוד הזה? כי מכבדה יכבד. אומר המדרש, בורא עולם מבטיח שמכבדה יכבד. מי זה מכבדיו של הקדוש ברוך הוא? אותם אלו שלומדים תורה? אותם אלו שמקיימים מצוות, הם מכבדיו של הקדוש ברוך הוא, ובורא עולם מבטיח שמכבדי אכבד. אני אתן להם כבוד. וזה כבוד שמגיע רק בעקבות התורה, בעקבות המעשים הטובים ורצון השם. על פי שאדם עושה את רצון השם, הוא מקבל כבוד. כך מבאר המהרש"ל על פי המדרש הזה ועל פי הדברים האלה. המהרש"ל היה אחד ממפרשי הגמרא, בדרך כלל מהמפרשים העיקריים שהסביר את הדברים הפשוטים בגמרא. ומסופר שאדם הראשון נברא, הוא ראה את רבי עקיבא, רבי עקיבא התנא הגדול, שהיה דורש כל תג ותג בראשי אותיות. אם תסתכלו בספר תורה, תראו שיש שם תגים, פסים קטנים מעל ראשי האותיות. רבי עקיבא היה דורש תילי תילים של הלכות מכל תג ותג. וכשמת רבי עקיבא אמרו שבטלה כבוד התורה, השם העניק כבוד לאנשים יצורי אנוש מהתורה, זה התבטל כשרבי עקיבא נפטר. כלומר, ברמה הזאת, תורה ברמה הגבוהה ביותר, עד כדי כך שמשה רבינו אמר שרבי עקיבא צריך לתת על ידו את התורה, היה כזה חכם, כזה מבין, בעמקות ובעוצמה, אמר משה רבינו צריך לתת לו את התורה. וכשמת רבי עקיבא אמרו שבטל כבוד התורה, מכבדה יכבד, בורא עולם מעניק כבוד למי שלומד תורה. מה זה הכבוד הזה? לנו זה נשמע שאדם שיש לו חליפה ועניבה יש לו כבוד, אבל זה לא כך. בורא עולם נותן כבוד זה מעלה יתירה לאדם שהוא עסוק במצוות ובמעשים טובים, עסוק בתורה. זה מעלה של נכבדות, נותן לו רוממות הנפש, מעלה אותו לדרגות אחרות. יש אנשים שההנאות שלהם הנאות פשוטות של אוכל, של דברים גשמיים. יש אנשים שההנאה שלהם הנאה רוחנית. שמעתי עכשיו מעשה מאוד מעניין, בן אדם שאני מכיר. הוא בן אדם ששקוע בלימוד, יושב ולומד כל היום, עוסק במצוות, מעשים טובים. וכל שנה הוא יוצא לחופש עם אשתו, ובשבילה היא רוצה, אז הוא יוצא. ואז השנה הוא לא יצא. אז אשתו אמרה לו, אולי תצא עם הילדים, משהו. אז הוא אמר, אני אגיד לך, אין לי שום הנאה מהיציאות האלה. אני לא צריך את זה. אני יושב ולומד, אני עושה את המצוות, יש לי הנאה מזה כפליים. זה נקרא רוממות, זה נקרא נפש גבוהה. לפעמים אנחנו הולכים ליד אנשים, אנחנו מרגישים קטנים לידם. ולפעמים יש אפילו איזשהו קפידה, איזשהו כעס, מה הוא מתנשא עליי? הוא לא מתנשא עליך, הוא באמת בן אדם מרומם, הוא בן אדם מורם מהם, הוא בן אדם יותר. הוא לא מתכוון לשום דבר, אתה מרגיש קצת לידו. למה? כי בורא עולם נתן לו כבוד, כי מכבדה יכבד. אז כפי שאמרנו, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא לא ברא אלא לכבודו. הבריאה כולה היא גילוי כבודו יתברך, הבריאה כולה היא מגלה את כבודו. ומעבר לכך שהבריאה כולה מגלה את כבודו, לפעמים מתגלים דברים בבריאה בשביל לתת לבן אדם איזושהי הסתכלות אמיתית. תראה, זה הכל, זה קורה באמת. למשל, כשבזמנו היה את הרדיו והתמונות, לפני הרבה שנים, 100 שנה יותר, אז החפץ חיים אמר, רבי ישראל מאיר מרדין, היה
מגדולי ישראל, הוא אמר, אתם יודעים למה בורא עולם יצר שיהיה מצלמות, שיהיה תמונות? אז היה זה שחור לבן, שמעו רדיו, שבן אדם מדבר במקום אחד, שומעים במקום אחר. אמר החפץ חיים, כל זה בשביל שהאנשים לקראת אחרית הימים, פתאום יקבלו תפיסה אמיתית. הנה, כתוב במשנה, כל מעשיך בספר נכתבים, הכל מתועד. אנשים עוד לא היה להם תפיסה בדבר הזה. אבל כיוון שהכל זה בשביל שאנשים יתקרבו אליו, כשאנשים יעשו את רצונו, אז בעצם הנה, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם רוצים, הנה, קחו תמונה, הנה, אתם רואים, אפשר להנציח דבר. רדיו, אפשר לשמוע קול של בן אדם מדבר. אמר החפץ חיים, בן אדם יגיע למעלה, פתאום הוא יראה סרט של החיים שלו. הוא יראה שפה הוא עשה ככה, וכל שנייה, וכל... היום בכלל, צבעוני, כל רגע, כל מצב, מצולם, מתועד, בן אדם, כל דבר הכי קטן שעושה, רואים, יודעים, שומעים, הכל אפשר לראות היום. למה כל זה? בשביל להמחיש לנו שנראה שהדברים אמיתיים, חיים, קיימים. בן אדם לא יכול להגיד, זה רחוק מהמציאות, מהתפיסה. הכל פשוט, הכל ברור. כל דבר, כל בריאה ובריאה שנבראת בעולם, זה בעצם, הקדוש ברוך הוא, עוד גילוי ועוד גילוי לכבודו. הנה, אתם חושבים, בזמנו אמרו שנברא מטוס. אז רב חצקל אברהמסקי, הוא היה רב גדול באנגליה, אחר כך הוא בא לארץ. הוא אמר, אתם יודעים למה נברא מטוס? אנשים יגידו, טובי המוחות עמלו על המטוס בשביל שיהיה יותר נוחות בעולם. אומר הרב אברהמסקי, זה גם אפשרות לגילוי כבודו יתברך. אתם יודעים איך? הרי הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה הרבה תורה בעולם. הוא רוצה שאנשים ידעו את התורה. הוא רוצה שיהיה הרבה מצוות, הרבה מעשים טובים. אז הוא יצר מטוס. מה יעזור מטוס? שיש איזה יהודי אחד בחוץ לארץ, קוראים לו רבי אהרון קוטלר, היה ראש ישיבת לייקווד באמריקה. היה ישיבה בארץ שקראו לה עץ חיים, בירושלים. אמר רב חצקל אברהמסקי, אתם יודעים למה בורא עולם ברא מטוס? בשביל שאותו ראש ישיבה מחוץ לארץ יוכל לטוס בטיסה לארץ, למסור כמה שיעורים, ללמד תורה בארץ ולחזור חזרה ללייקווד. אתם מבינים? זה בריאה שנבראה בשביל שעם ישראל ירוויח עוד תורה. הקדוש ברוך הוא עושה את זה באחרית הימים בשביל להרבות, להרבות תורה, שיהיה עוד גילוי לכבודו, לקראת הסוף, לקראת הסוף הדברים מזזים מהר. פתאום רואים שהטכנולוגיה מתקדמת, הכל רץ, הכל מזדרז, מה קרה? בורא עולם רוצה שנחוש שהעולם מתקדם מאוד מהר בשביל הדברים הנכונים, בשביל הדברים הטובים שבו. שמעתי מיהודי בשם רב עזריאל טאובר. הוא התחיל לשאול, למה הקדוש ברוך הוא ברא GPS? איפה זה נותן לנו... איפה זה מראה לנו את כבודו? מה זה אומר? אז אמר, תשמעו דבר מאוד מעניין. אמר רב עזריאל טאובר, אני ראיתי 4 נקודות שאני יכול ללמוד מהמכשיר הזה. דבר ראשון, בן אדם צריך לקבוע לעצמו יעד. יעד, הוא שם יעד. אני לאיפה אני רוצה להגיע. עיר הזאת, עיר הזאת, שכונה הזאת, שכונה. דבר ראשון, בן אדם בעולם צריך לקבוע לעצמו יעד. דבר שני, אומר הרב עזריאל, טעית ביעד, עשית סיבוב לא נכון, יש לך תיקון טעות. חישוב מסלול, אתה יכול לחזור חזרה לאותו מקום ולהמשיך חזרה לכיוון היד. דבר שלישי, דע לך שצריך להיזהר ממכשולות. פה יש מכשול, שם יש מכשול. להיזהר, לא להתעקע במקום לא נכון. לא ללכת למקום שיכול להזיק לך בדרך ליד. והדבר הרביעי, אומר רב עזריאל, תמיד מישהו מלמעלה עוקב אחריך. מה שאתה עושה, לאיפה שאתה נוסע, יש מישהו שעוקב, מישהו שרואה ומסתכל. זה אמר רב עזריאל, אני רואה, המכשיר הזה לימד אותי, פשוט, בורא עולם רוצה שיהיה לי מוחשי יותר את הדברים האלה. אפשר להוסיף עוד נקודה מעניינת. כשבן אדם קובע לעצמו יעד, בסופו של דבר הוא יגיע. אם זה יהיה מכאן, אם יהיה קשיים כאלה או קשיים כאלה, בסופו של דבר הוא יגיע. אומר הפסוק, כל הנקרא בשמי ולכבודי בראתי ויצרתי ואף עשיתיו. כל דבר שנברא בעולם זה גילוי לכבודו של בורא עולם. כך רצתה חוכמתו שאין לנו תפיסה והבנה בה, אבל כך רצה, אומר הרמב״ם, רצונו של בורא עולם היה שיהיה גילוי לכבודו. וכך הוא ברא את הבריאה כולה, וכך מתגלים דברים כל הזמן, עוצמות עצומות. אבל הטכנולוגיה המתקדמת, אומר החפץ חיים, כל דבר ודבר זה בעצם לקרב אותנו, להבין איפה אנחנו חיים, כמה מוטל עלינו, ואיזה עוצמה יש בכל דבר או דבר שכאן נמצא בעולם. והמכשיר החשמלי הכי קטן יכול לתת לנו אותות וסימנים, הנה ככה זה נראה, וככה האדם יבוא לדון בשמיים, יראו לו את הסרט, הכל מוחשי וחי. כי כל הנקרא בשמי ולכבודי בראתי ויצרתי ואף עשיתי.
זה בעצם המטרה וזה התכלית, שנהיה גילוי וכבוד לבורא עולם. כמובן שאין לנו יכולת להמעיט מכבודו חס ושלום, או להוסיף לכבודו, אבל אומר התנא, תגלה את כבודו במה שאתה יכול. אתה נברא שבשביל זה בראו אותך, שתגלה את כבוד השם בבריאה. תודה רבה על ההזנה ולהתראות בהרצאה הבאה.